בעתירה שתוגש לבגץ דורשת קבוצה של לוחמים לשעבר ושל משפחות של לוחמים לשעבר שהמדינה תמסור את כל המידע הנמצא ברשותה בנושא נחל הקישון ואת הנתונים המדויקים על היקפי החולי בקרב לוחמים שצללו בנחל כשהיה מזוהם. שלום לניסן גור, לשעבר לוחם שצלל בקישון וחלה. בעצם אתם לא יודעים מה היקף החולים. לא יודעים, יש פה עמימות מתוכננת של משרד הביטחון והמדינה, לדעתי, וכך בצורה כזאת אנחנו לא יכולים להתארגן, ולא יכולים, גם עורכי הדין שלנו, אין להם כלים על מנת להתמודד ולעזור לנו. זו עמימות מכוונת לדעתך? זאת עמימות מכוונת, ובכלל ההרגשה שנוצרת אצלנו, או אצלי במיוחד, שההרגשה היא של בגידה, שהיא הרבה יותר חמורה מכל הרגשה אחרת, בייחוד ללוחמים שהתנדבו למשימות האלו, והרגשה היא בעצם של הקושי עשה את שלא הקושי יכול ללכת. כן, הסיפור הזה נמשך כל כך הרבה זמן, ובאמת הטענות כל כך קשות. מה יש לכם לומר למקבלי ההחלטות? למי שאולי שלח אתכם למשימות האלה? מקבלי ההחלטות צריכים לקחת אחריות, והבעיה היא שאנחנו כרגע נפגעים, ואנחנו בגילאים כאלו שכבר לא יכולים לעשות הרבה, חלקנו מיואשים וחלקנו גם מתים, וזה בעצם ההרגשה שפשוט מחכים שנמות כאן. זאת ההרגשה שלי בכל אופן. זו אמירה מאוד קשה שהמערכת מחכה שתמותו כדי להיפטר מהתביעות האלה? מושכים את הזמן בכל דרך, פשוט המטריה כאן קצרה, אין לי את הזמן לספר לך כל שלב ושלב, כל דיון, כל ועדה רפואית מחכים לה מעל בין חצי שנה לשנה עד שתהיה ועדה, ומעבירים אותה חזרה לבית המשפט בערעור, ושוב ועדה. אני אישית עברתי 10 ועדות, אני בן 64, עם 3 סרטנים, מ-2009, וכמעט לא קורה שום דבר בענייני. וכשאתם מדברים ביניכם, הלוחמים, איזה סוג של זעקה עולה שם בשיחות האלה? זה הרעיון, שאנחנו לא כל כך יכולים לדעת מי הלוחמים, כי המדינה משתמשת בעיקרון העמימות. הפסיקו לעשות עמימות בחיל האוויר, התחילו לעשות עמימות איתנו, כדי שיהיה הפרד ומשול. אבל בעולם של רשתות חברתיות, בעולם שבו הכל פתוח, אין אפשרות לדעת מי האנשים? תראי, האנשים שנפגעו ברובם, הם כאלו שפעלו לפני 75. זאת אומרת, הם בני 60 פלוס. הם לא אנשים שנמצאים ברשתות החברתיות. לי למשל קשה לדעת מי חלה במחלות ואיזה מחלות, ישנם בערך כמה מאות אנשים כמוני, עורכי הדין שמנסים ומשתדלים לעזור לנו, כמו אני חייב לציין את דורית אלימלך, כן. שעושה כל מאמץ בשבילנו, ולכן הגשנו את העתירה, והגיע הזמן, זה לא סוד שהמדינה תיפול, וצריך לתת לנו את כל האינפורמציה ולתת בהחלט. לנו בערוב ימינו את התנאים שמגיעים לנו. בהחלט, ניסן גור, אנחנו נמשיך לעקוב. תודה רבה שבאת אלינו. תודה לכם.